ים המלח, נוף מדהים, מלון מקסים, מפנה. כיף לנו, אנחנו רגועים, מחייכים כל היום. איך ישראלים נוסעים לחו"ל ולא יודעים ליהנות ולבלות במלונות שנותנים שירות ואוכל הכי טוב שבעולם. לא נמצא דבר כזה. באמת המלון עולה מבחינת אוכל, מבחינת חדרים, וכרגע גם מבחינת הספה. בכמה רמות על המלונות שהיינו בהם עד עכשיו. המלון הזה מאוד כיפי, מפנק. המון פעילויות שיש פה לילדים. במרידיאן חושבים רק על הילדים. פשוט חופשה מושלמת לכל המשפחה. מענה גם לקטנים ועד הגדולים. ספא, בריכות, גופרית. הבר. המיטה. הצוות הוא צוות מקסים. הבריכה, הנוף. צוות בידור מעולה. צוות בידור שהם כל בלילה וכל היום משגעים אותנו. ארוחות בוקר מדריכות. האוכל מצוין. יצאנו מפוצצים. המגוון גדול, אי אפשר שלא לטעום מהכל. נהנים, יש פה ים, בריכה, ג'קוזי, כל מה שצריך. גם בערב צוות בידור, הים מצוין, שמח, כיף, אוויר טוב. גם בידור, גם ספא, גם את הספא של ים המלח. התפנקנו בספא, מסאז'ים, כיף, מנוחה אמיתית. הספא פה ברמה בינלאומית. נהנית מאוד עם החברות שלי. תודה. ממליצה בחום. זהו, להתראות בפתל.